קורות הביטקוין או קורעות הביטקוין, תלוי באיזה מחיר קניתם אותם, הם אולי אחד הדברים הכי ספקולטיביים והכי מורכבים להבנה. אז בווידאו הזה אני אנסה לפשט לנו בעצם מה עושה קורת ביטקוין, עד איזה שנה יהיה לעבודה, נראה איזה חברות קיימות, נראה איפה המכשול הכי מרכזי שעלה בתקופה האחרונה שקשור בעליית מחירי הדלק ועליית מחירי הגז. ובסוף ננסה להסיק איזושהי מסקנה מהגרפים ולהבין האם צריך להשקיע בהם או פשוט לסחור בהם. מוכנים לזה? קדימה, מתחילים! אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם וברוכים הבאים לכל המצטרפים החדשים. אני מכם באמריקה שמביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. וכן, כן, כמו שראיתם בבאנר שרץ פה, כל מה שתראו בוידאו הזה הוא דעתי בלבד, הוא אינו המלצה לפעולה, הוא אינו ייעוץ פיננסי. הוא רק דעה חינוכית, בידורית של דמות. כן, כן, אתם יודעים איפה? ביוטיוב, אותו ערוץ יוטיוב שלנו שמונה כבר 16,000. 900 ובעקבות המתיחה של 1 באפריל היה סיכוי שאני אסגור אותו, אבל לא איזה אסגור, אנחנו פה נשארים to the moon כמו שאומרים. אז כן, אם אתם רוצים להצטרף במאמץ להגדיל את הערוץ ובאמת באמת להפוך אותו לא רק לערוץ הפיננסי הגדול ביותר, אולי בכלל לערוץ היוטיוב הגדול ביותר, אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, מיד אחרי זה יופיע פעמון, אם תעבירו אותו לכל תוכלו לקבל התראות. למה זה חשוב? כי הווידאו הבא. איפה הערך בהשקעות הערך? שיחה עם פרופסור אסוואד דמודרן, הולך לעלות או ביום ראשון או ביום שני בערב. עכשיו, איך תדעו שהוא עלה בערב, מיד אחרי או מיד באמצע מהדורת החדשות, בערך בשמונה וחצי בערב, איך תדעו? תעבירו את הפעמון להכל. דרך אגב, אם את הכל אתם רוצים לקחת לצעד הבא ולראות כבר את הוידאו הזה כמה ימים לפני כולם, אתם מוזמנים לקהילה, איפה שיש לנו שם הרבה מאוד חומרים איכותיים, מידע, שיחות, התייעצויות. ואפילו אני מתבאס שם שאף אחד לא סיפר לי לקנות את מניעתל, TLL, שהיום עולה באיזה 15%, כש... אה, hey, רגע, אני בעצם דיברתי עליה לפני כמה ימים. אז טוב, לא הקשבתי לעצמי, וחבל, אתם מוזמנים לעשות את כל זה. רישום, דרך הפטריון, מוזמנים לפחות את המסלול שמתאים לכם, ומשם הכל נפתח. אז כן, כן, כמו שהזכרתי קודם, שיחה מרתקת עם פרופסור אסוואד דמודוראן, שהוא המרצה. בתוכנית מינהל עסקים, MBA, ב-NYU, שכולנו היינו רוצים ללמוד בה, או אולי למדנו בה. אז אתם מוזמנים, שיחה שנדבר על השקעות ערך, יש לו תובנות. אני לא יודע, אני יכול להגיד לכם שלי השיחה הזאת עשתה המון המון שכל. אז אתם מוזמנים. בואו נתחיל. קורות הביטקוין. בעצם, כדי להבין מה הן עושות, לקחתי את התרשים הזה בזכות מרתון דיגיטל, אחת הקורות, בצור... שהתרשים מסביר בצורה מאוד פשוטה. מה עושה קורת ביטקוין? אז קודם כל, תסתכלו את הכותרת אפילו, קריאת הביטקוין זה בעצם המנוע שמתדלק את כל האקוסיסטם, את כל אותה פעילות של הביטקוין. אוקיי? מה שהקריאה, שה מה שאנחנו קוראים לה, קריאת הביטקוין, זה בעצם תוכנת מחשב. זה הכל מחשבים. עוד שנייה, נראה דוגמאות של איך זה נראה. זה הכל בסוף, הרבה הרבה מחשבים, שכל מה שהם עושים זה מוסיפים עסקאות. לבלוקצ'יין, לאותה מערכת פיננסית של מערכת הקריפטו ומאבטחים את העסקאות האלה. ומה זה מיינר, מה זה קורה בדיד? זה מחשב שבא לפתור בעיות מתמטיות. זה לא הכל, איך התרשים זרימה או איך זה הולך משמאל לימין. יש אירוע מסחר ביטקוין, דרך אגב, כמו שאני אומר על ביטקוין נכון גם לאתר, נכון גם להרבה, אה, נקרא לזה, סביבות קריפטו שונות. או מהלכי או מטבעות שונים בקריפטו, אבל ביטקוין, בגלל שהוא המוביל, אני אשתמש בו כדוגמה. עסקה מתבצעת בביטקוין. ואז, מתוך פול שלם של קוראים, עושים מי, מי פנוי באלנבי. אם אתם זוכרים, פעם לא היה אובר, לא הייתה אפליקציה, היה מישהו עולה בקשר, קש, מי פנוי באלנבי? כזה. זה מה שהם עושים. ואז ברגע שמישהו מצליח לפתור את הבעיה המתמטית המורכבת, אותו קורא שמצליח לפתור את הבעיה המתמטית המורכבת, נוצר בלוק כמו לבנה. לבנה מהצד החיובי שלה, לבנת בנייה נקרא לזה, אוקיי? ואז כשנפתר הדבר הזה, הלבנה נסגרת, מתחברות לבנות אחת, לבנים אחת לשנייה, וככה נוצר הבלוקצ'יין. בגדול, מה שהקורות עושות, זה רבות ביניהם, מי תיקח את הנושא הזה? כמו תחנת מוניות של פעם, אני נשבע לכם, זה כמו לחכות בהרצל המונית שמגיעה. אותו דבר, או באלנדבי, מי פנוי בה? בא... אותו דבר בדיוק. עכשיו... מה המורכבות שיש לקוראים? בואו נראה אם יש לי פה תמונה שלהם, שמראים את הרקס, שאה, אתם יודעים אפשר להשתמש בתמונה. תחשבו שכל זה זה מחשבים, כל זה זה כרטיסים, מאוד, כרטיסי עיבוד מאוד מאוד חזקים. מה משפיע עליהם? מה עולה להם? עולה להם קניית המחשבים, הכרטיסים, עוד מעט נראה בטח עוד כמה תמונות, ועולה להם החשמל. עם עליית מחירי הדלק, עם עליית מחירי הנפט, עלתה השאלה האם הם יהיו רווחיים, האם משהו משתנה. ואז נכנסו לפעולה כל חברות, לא כל, אבל רוב חברות האנרגיה. אקסון מובייל בצפון דקוטה מספרת שהיא עוזרת לקורות הביטקוין. עכשיו למה היא עוזרת, הנה ככה נראה, מפעל של אקסון מובייל, מפעל חשמל, למה היא עוזרת? כי בעצם, אני לא בטוח שפה זה כתוב בכתבה, דה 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 About money, the plays to כן, מה שקורה זה תוך כדי פעולת ויכול מאוד להיות שיש פה אנשים שעובדים בחברת חשמל ואומרים שאני אה, לא עד הסוף מדויק בדרך שבה אני, אני מתאר אבל אני מתאר את זה בצורה כללית. בגדול כדי לייצר חשמל יש הרבה מאוד גזי פליטה שיוצאים וכדי להימנע מגזי הפליטה האלה אפשר לתעל אותם. כאנרגיה לטובת הקריאה, ואז מזהמים פחות, הנה גם קונקו פיליפס, חברה מתחרה, לקסון מובייל אותו דבר בדיוק, גם היא עושה את אותו דבר, גם היא מסבירה שהכל זה כדי בעצם לצמצם את פליטת גזי החממה או כל מיני גזים ולטייל אותם, אותם להבות שעולים בקריאת דלק, להבות, אפשר לטייל אותם ליצירת חשמל. אז זה פתרון אחד, פתרון הוא להתחבר לאותם חברות קריאת דלק או חברות חשמל. ולנצל את אותו נקרא לזה חשמל אבוד, או, ושוב, בטח אני לא מדייק לחלוטין, אבל רק שתבינו את העיקרון, העיקרון הוא לנצל משהו שאחרת היה מזהם את הסביבה, לנצל אותו לטובת הפקת חשמל. וזה אחד. הדבר השני, נראה את זה עוד מעט בתמונות, זה כמובן, אה, לא, רגע, לפני, למה צריך חשמל? חשמל צריך לשני דברים, אחד להפעיל את כל הכרטיסים, והשני להפעיל מזגן וקירור, כי מה קורה? אתם יודעים מה זה לשבת על מחשב, המחשב מתחמם, מתחמם, עכשיו תחשבו שיש... אלפי מחשבים מתחממים, אלפי כרטיסים בעיקר מתחממים, אז צריך להפעיל מזגנים קרים, ולכן מחפשים בעצם אזורים, האזורים של הקורים, מתכנסים לאו אזורים שהחשמל מאוד מאוד זול עד כדי לא עולה כלום, לדוגמה טקסס, לדוגמה מקומות אחרים, או לחילופין חשמל נקרא לו הידרו, דהיינו סולארי, או מופעל ממפלים, מזרמי מים מאוד מאוד חזקים, או אפשרות שלישית, אזורים מאוד מאוד קרים, איסלנד, גרינלנד, כל מיני אזורים, שאז בעצם לא צריך לש... או צפון קנדה, שאז בעצם לא צריך לשלם על החשמל, כי בעצם הקירור מתבצע, מטבע הדברים, בעובדה שקר שם מאוד. אז זה רגע מאוד מאוד ב... בלהבין רגע מה עומד מאחורי זה. עכשיו, בואו נראה מה עוד קורה בגזרת הקריאה והביטקוין. אז כשבוחרים אזור, נגיד עכשיו רוצים לבחור, אפשר לראות פה שיש כותרת על שתי חברות שנלחמות ביניהם על איזה עיירה בטקסס. למה הן נלחמות, הנה ככה נראה דרך אגב אזור קריאה. למה הן נלחמות על רוקדייל בטקסס? באמת זה בערך, תחשבו, חור, איך, איך אומרים? חור דלוך? זה רוקדייל, בערך ככה, אוקיי? צפון אוסטין. לוקס לייק like a, a classic rural America. במילים אחרות אין שם כלום חוץ מחול וחולרה. אני ממש, היום כל הסיסמאות האפשריות נזרקות כי זה אשכרה ככה, תאמינו או לא. כמה שזה נראה הייטק, זה הכי למצוא את המקומות האלה, זה ממש לא. אבל למה הם הולכים לשם? כי שמה החשמל כמעט ולא עולה להם כלום. כי בטקסס החשמל מופק הוא מאוד מאוד זול, המדינה מסבסדת ומאוד רוצה את התעשיות האלה בפנים, ולכן כדאי להם לריב על המקומות האלה. עכשיו, כשאנחנו מדברים על הקוראים, אי אפשר להתעלם מהעבודה שעושה ג'ק דורסי וסקוואר או בלוק, שהטיקר זה SQ, שהם בכלל רוצים לייצר, בין אם ארנק דיגיטלי חדש, בין אם מערכת שלמה לכל נושא הקריאה, כיוון שעוד אין להם שם כלום, חוץ מלדעת שהם עובדים על זה, והם חד משמעית עובדים על זה, אנחנו לא יכולים לספר יותר מזה, ולכן צריך לזכור סקוואר, יש סיכוי שתעשה עוד מהפכה בגזרה הזאת. ודבר אחרון שאנחנו רוצים להסתגל פה זה כי בעבר היו גם קריאה, הייתה גם קריאה בסין, סין הוציאה את כל הקוראים משם, ונכון ללפני ארבעה חודשים פחות או יותר, כל הקריאה שנעשתה בסין, או כל אובדן הקריאה שקרה ברגע שהוציאו את הקוראים מסין, נעלם מחיינו, זאת אומרת שאין יותר בעיה. יפה. הגעתם לנקודה הזאת ואתם עדיין רוצים להשקיע בקורות. אז ככה. בואו נתחיל מלמפות מי החברות הקיימות בשוק. אז יש לנו את מרתון דיגיטל, דרך אגב זו תקופה מצוינת שאפשר להיכנס לאתרים של כל החברות האלה. בכולם יש מצגות שמסכמות את השנה, המצגות האלה התפרסמו בשלושה שבועות האחרונים, כך שאפשר ללמוד מעולה על כל חברה וחברה. יש לנו את מרתון דיגיטל, שהיא, הטיקר זה מרה, יש לנו, אני לא מסדר אותם עכשיו לפי גודל, אני רגע מתאר מי החברות. יש לנו את מרתון דיגיטל, הטיקר זה מרה. יש לנו את CleanSpark, הטיקר זה CLSK, עוד מעט נראה אותם בגרפים. יש לנו את ראיות, ראיות, טיקר זה RIOT, יש לנו את Core Scientific, הטיקר זה CORZ, o יש לנו את ביט פארמס, הטיקר זה BITF, יש לנו את HUT 8, הטיקר זה HUT, יש לנו את IRIS Energy, הטיקר זה IRES, יש לנו את ביט פארם, הטיקר זה BITF, ויש לנו גם את ארגו, הטיקר זה ARGO. עכשיו אני אחזור רגע אחורה, כי אני רוצה להראות לכם את הטבלה הבאה. בגדול, יש כל מיני דרכים לבחון את היעילות של העבודה. אחד זה הדרך שאפשר לראות כמה ביטקוינים הם כבר קרו. הדרך שנייה זה כמה ביטקוינים יש להם בארסנל, הדרך השלישית זה כמה ביטקוינים הם מסוגלים לקרות, כמה הש רייט. או אקסה-האש-רייט יש להם ברשת, כמה כוח עיבוד יש להם ברשת. ואפשר לטבוע בנתונים האלה, חד משמעית. אפשר לעשות עבודת דוקטורט רק להבין מי, מה, מו, וגם כל אחד צריך לשאול את עצמו אם זה באמת מעניין עד כדי כך, עוד מעט נראה בגרפים בכלל כדאי או לא כדאי. אבל בגדול הם כולם מסתכלים אחד על השני, ימינה שמאלה, וממפים מי החברות הגדולות. אז בין אם אנחנו מסתכלים לפי כמה ביטקוין נקרא, לכמה ביטקוין יש להם, לקצב ייצור, או בסופו של דבר יש את Core Scientific, שהיא החברה הגדולה ביותר בארצות הברית לקריאת ביטקוין, הטיקר שלה זה CORZ, יש את ראיות, יש את מרה, יש את האט שמונה, יש את אייריס, ויש עוד איזה חברה קטנה, טרוולף, שהאמת לא שמעתי עליה עד שהתחלתי לעשות את המחקר. אם אנחנו רוצים לחקור את זה עוד יותר לעומק, מסתכלים גם במצגת של ראיות, וגם ראיות לדעתי פה מיפתה את זה, פשוט הזזתי את זה מקודם, הנה גם ראיות, גם אצלה היא מרחיבה את זה קצת יותר, מוסיפה עוד חברות, כמו ביט פארמס, כמו, Hive, כמו ארגו ואחרות, היא מודדת בכלל את היכולת קריאה. עכשיו תזכרו שבחברות האלה, בגלל שכל מה שהן צריכות כדי לצמוח זה לקנות כרטיסים, ברגע שמגיעים כרטיסים הן צומחות. להזמין, כולם יכולות להזמין, גם ככה עד שמגיעים הכרטיסים הן לא משלמות עליהם, אז זה לא באמת משנה. אז הם מזמינים ומזמינים ומזמינים וקשה, באמת אני אומר, קשה מאוד לנתח מי תצמח הרבה יותר מהר. ולכן גם אנחנו רואים את כל ה... תנודתיות במחיר. מה יש לנו פה על חברה כמו ביט פארם? שימו לב, מעל כל אזורי הקריאה שלהם יש פלטות סולריות. למה פלטות סולריות? כי הם רוצים לאגור או לקחת את הכוח החשמלי מהשמש, אפרופו, יכול להיות שבישראל גם כדאי. תראו איך נראה במקרה של ביט פארמס, איך נראה אזור הקריאה שלהם. בואו נגדל פה את הזום. הנה, אתם רואים, יש להם כמה וכמה מיקומים שונים בפרגוואי ובוושינגטון ובאזורים אה, אחרים. אתם ממש יכולים לראות, זה פשוט כרטיסי מסך עומדים אחד ליד לשני. ככה זה נראה בפרגוואי. תחשבו, זה... ככה נראה קריאת ביטקוין. אם קריאה פעם הייתה עם קסדה ומתחת לאדמה, פה שמים את זה מתחת לאדמה שיהיה יותר קר, אבל לא הרבה מעבר. זה דוגמה לקריאה. בואו נרוץ קצת קדימה. מה רציתי להראות לנו פה? כן. עכשיו אתם הגעתם לנקודה שאתם אומרים אני רוצה לחקור להבין יותר נתונים איך אני יכול לעשות איך אני יכול לעשות זה בשגרה חוץ מלהקשיב לווידאוים שלי שזה נורא נחמד. אז קודם כל תסתכלו. הדרך לעשות את זה זה לעקוב אחרי הבן אדם הזה. היוזר שלו בטוויטר נקרא אנטוני פאוור או קייז נוב אנדרסקור יו קיי. למה? כי הוא כל חודש הולך ועושה לנו את העבודה ובסוף אתם יודעים איך... איך שמעתי את זה? טבח טוב גונב, טבח מעולה מעתיק, משהו כזה, זה היה ב... זה בערך אותו עיקרון. נכון? אם אפשר לקחת ממישהו את המחקר שהוא עשה, לא צריך להעתיק, צריך ללמוד ממנו, זה יהיה מצוין. אז הוא בעצם משווה את כל החברות, כמו שאמרתי, יש הרבה מאוד נתונים להשוות, הוא משווה הקסרש ופתע הש, והרבה מאוד נתונים. מה מעניין אותנו כמשקיעים בסוף? מעניין אותנו לדעת, קודם כל לשאול את השאלה אם אנחנו רוצים להשקיע בזה לטווח ארוך. או לטווח קצר, האם אנחנו רוצים לעשות על זה טרייד, או להיות איכשהו, לי, להתמקד בחברה אחת ולקוות שהיא תהיה הגדולה ביותר. יש הרבה מאוד נתונים, הרבה מאוד השוואות, וכל חודש החברות מספרות, הנה פה אני ממש יכול לראות את ההשוואה, את כמות הביטקוין שכל אחת קרתה. אז במקרה הזה, נכון לפברואר, הייב קרתה הכי הרבה, סליחה, מי שקרתה בפברואר 2022, 2022 הכי הרבה זה אייריס אנרג'י, ביט פארמס, אחריהם הייב, ואז האט, ואז ראט, אתם ממש יכולים לראות. להגיד לכם שזה נותן לכם איזושהי הערכה יותר טובה או פחות טובה, אני ממש לא בטוח, אבל זאת הדרך לעקוב ולדעת מי שממש רוצה להיות מעורב בפרטים. הנה עוד נתונים, באמת, הוא מציג את כל הנתונים האפשריים, אפשר לעשות פה מעקב מעולה מכל זווית אפשרית. אז אני הלכתי, והלכתי למקום שאני מבין בו הכי הרבה, כי בסוף להבין באקסה האש ופטה האש ולהוסיף סרברים ולהוסיף חשמל, כנראה כל חודש אני אצטרך לרפרש וכל חודש אני אמצא את עצמי קונה ומוכר ואני לא אצא מזה. אז אמרתי בואו נלך לגרף, הגרף בסוף לא משקר נכון? כמו שהטבלה לא משקרת ככה הגרף לא משקר. יש לנו את הגרף של הביטקוין, אני שם אותו על ציר של one year ואני רוצה לראות איך החברות השונות התנהגו בשנה האחרונה. למה אני לא הולך חמש שנים אחורה? כי בעצם בקצב הצמיחה של החברות האלה, היכולת שלנו ללכת אחורה חמש שנים ובאמת להסיק מסקנה כמעט ולא קיים. דרך אגב, יש סיכוי שאפילו על שנה זה יותר מדי. כי מספיק שהם קיבלו משלוח של עוד כרטיסים, אוטומטית החברה יכולה לאגור יותר ביטקוין. אז בואו נתחיל להוסיף אותם. הביטקוין ב-12 חודשים האחרונים, 365 יום אחרונים, ירד במינוס 21%. קודם כל בואו נתחיל עם הנתון הזה. ונתחיל להוסיף עליו ונגיד אוקיי, אם הביטקוין ירד ב-21 אחוז, מה עשתה CROZ, COR, זה סליחה, קורס סיינטיפיק, שרק הונפקה לא מזמן, הייתה בעצם ספאק, היא ירדה 16.49, אוקיי, לא משהו לרוץ לספר לחבר'ה, צריך לומר במקרה שלה היא רק הגיעה לבורסה. בעצם רק הפכה מספק לחברה לא מזמן, אז כל הנתונים שלה קצת מעוותים, אז בואו רגע נעלים אותה. בואו נלך למוכרת ביותר, מרה, מרה, מרה. אפשר לראות שמרה נעה די צמוד לביטקוין, חוץ מאיזה פיק דרמטי שהיה לה פה בין חודשים אוקטובר 2021 לנובמבר 2021, אתם ממש רואים שהיא ברחה עם הקרניים של השפן, היא די צמודה לביטקוין, אבל שימו לב, בתקופה האחרונה היא מאבדת הרבה מאוד... גובה, ואם הביטקוין ירד 21%, מרא ירדה 42%, עיקר הירידה שלה, כמו שאתם יכולים לראות, התחילה לקרות בכלל בסוף 2021. צריך לשים לב לזה, יכול להיות שקרה משהו, בואו נבדוק עוד מעט מול האחרון. בואו נוסיף לגרף הזה עכשיו גם את ראיות. ראיות עכשיו תהיה, בקו, ראיות תהיה בצבע צהוב, וכמובן אפשר לבוא ולהסתכל ולראות שראיות אולי יותר כדאית, ומרא יותר כדאית, וזאת תקבל את המשלחת. אני מסתכל כרגע רק על הגרפים. ראיות איבדה קשר עם הביטקוין. באזור אוגוסט 2021, כמו שאתם יכולים לראות, היא אמנם נעה באותה תנודתיות, אבל היא פתחה פער, מה שנקרא, to the downside, מתחת לביטקוין, היא כמעט ולא עוקבת אחריו, והיא סיימה year to date, אי, לא year to date, סליחה, בשנה האחרונה, 12 חודשים האחרונים, מינוס 60%. בואו נוסיף את hot 8. hot 8, גם היא אפשר לראות שהיה לה פה עדנה מאוד גדולה בתקופת עליית הביטקוין, ולמה דברים כאלה קורים? בגלל הבטא שיש להם ביחס לביטקוין, בגלל המכפיל, הגודל שלהם ביחס לביטקוין מאפשר להם להיות הרבה יותר תנודתיים ותזזיתיים. אם הביטקוין ירד 21% ב-12 חודשים האחרונים, HUT, לא יד שמונה, ירדה 30% אם יכולים לראות את הקו הסגול. עכשיו אני אתחיל להעלים מפה את הקווים כי הם יתחילו להפריע לנו, אז בואו נעלים שרק עם HUT ונוסיף את CLSK. ה-CLSK גם היא איבדה קשר עם הביטקוין באזור יולי 2021, אתם יכולים לראות to the downside, והיא ירדה 45%. בואו נוריד גם אותה, סליחה בואו נשאיר אותה, נוריד את hot. בואו נוסיף את IREN, חברה שבחיים לא עקבנו אחריה, ירדה במינוס 35%. Hive ירדה ב-46%, די דומה ל-CLSK, וכמו שאנחנו יכולים לראות, ואם אני יכול להוסיף פה את כל החברות, BTBT ירדה 75%. BITF ירדה 23%, ארגו ירדה 18%. בקיצור, אנחנו יכולים לראות שמרביתם יורדים בצורה מאוד מאוד משמעותית ביחס לביטקוין. ואז אני אחזיר רגע את מרא הרעיות ו-BITF. ופה נשאלת השאלה המרכזית, איך להשקיע בהם, מה להשקיע בהם לטווח ארוך ולהגיד, לא מעניין אותי לאן הם הולכות, או לעשות עליהם טרייד. כי בעצם, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שהתנועה של הביטקוין, הלא הוא הקו הלבן, בואו נדגיש אותו בצורה חזקה יותר, שהוא יהיה יותר עבה, שיהיה קל לראות אותו. אנחנו יכולים לראות די בבירור שהן נעות כמו הביטקוין, רק הן יותר תזזיתיות. זאת אומרת שהביטקוין עולה BITF, תראו מה קורה לה, תראו מה קורה למערה. למה זה קרה, אנחנו לא באמת יודעים. אבל כשהביטקוין יורד, תראו איך הן מתרסקות. בואו ניקח ונסדר את התצוגה ככה שאנחנו שמים. רק את, מהרגע שהביטקוין התחיל לרדת, רק שנייה נסדר פה, מהרגע שהביטקוין התחיל את הירידה שלו, שימו לב, ביטקוין ירד 31 אחוז, זה מתאריך נובמבר, 21, uh, ה-9 לנובמבר, סליחה, 2021, ירד 31 אחוז, ראיות ירדה 44, בי-איי-טי-אף ירדה 53, מרא ירדה 62 אחוז. זאת אומרת שאנחנו פה, כשיש ירידות, זה בדיוק כמו לצורך העניין ה-SQQQ, מאיצים את הירידות. בואו נראה מה קורה כשיש עליות, כי בעצם אם בירידות זה קורה ככה, בואו נשים את נכס הבסיס, רק שנייה, נהלים את כל השאר ואז אנחנו נוסיף אותם. נכס הבסיס שלנו הוא ביטקוין, הכל צמוד לתנועת הביטקוין. בואו נחפש תקופה שהביטקוין עלה, בואו ניקח מהנקודה הזו, הנה מהנקודה הזו עד הנקודה, רק שנייה אני אמקם פה שיהיה לנו, נוח. יופי. הביטקוין עולה ב-100 אחוז, מ-24 ליולי עד ה-8 לנובמבר. בואו נוסיף ונראה מה הם עשו. מרה, ראיות ו-BITF. שימו לב, באותה תקופה שהביטקוין עלה 95%, ראיות עלתה רק 17%, BITF עלתה 105%, קצת יותר, ומרה עלתה 157%, הרבה בגלל הקפיצה שהיא עשתה. עכשיו, כל אחד ואחת. יש לכם את הנתונים מולכם. והשאלה שאתם צריכים לשאול את עצמכם, השאלה הראשונה זה, האם אני בכלל לא רוצה מלכתחילה להיחשף לנכס הבסיס, דהיינו הביטקוין? האם, זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, האם אני רוצה להיות משקיע או משקיע ארוכת טווח בקורות הביטקוין? למה? כי אני מבין עכשיו שהתנודתיות בהם דורשת ממני או לשים את הכסף ולא להסתכל עליו, כי אם ההערכה אומרת שהביטקוין יעלה, גם הם יעלו. זה הדבר שני והדבר השלישי, האם אני רוצה לעשות עליהם טריידים וכמה אני מצמיד את הטרייד בעצם לביטקוין וכל מה שהביטקוין עולה, אני מעריך שהחברות האלה יעלו. אבל יש שאלה אחת שלא עניתי עליה, והיא שאלת עד מתי הם ישרדו בכלל. אז תראו, לפי המתמטיקה שלנו יש 21 מיליון מטבעות ביטקוין. המטבע ה-21 ייקרה ב-2040. כמות המטבעות שילכו וייקרו לאורך זמן ילכו וירדו, אבל בגדול 2040 זה תאריך היעד שלנו. זאת אומרת עד 2040 עוד ייקרו ביטקוין בקורות כאלה ואחרות. האם לא תהיה קונסולידציה בשוק הזה? בוודאות תהיה. לא יכול להיות שבשוק כזה קטן יהיו כל כך הרבה קורות. הם התחילו בשלב מסוים לקנות אחת את השנייה, אולי בכלל איזה חברה גדולה תבוא ותקנה אותם, אולי תהיה מהפכה כמו שסקוויר מנסה להשיג, אני לא יודע. אני יודע להגיד דבר אחד. נכון לנקודת זמן זו, שאני מקליט את הווידאו, הביטקוין נסחר 46,512. 46 אם אתם חושבים, בתזה שלכם, בדקתם, חשבתם, הערכתם, הסתכלתם, שהביטקוין הולך להגיע ל-100,000, שזה פי שתיים מאיפשהו היום, אפשרות אחת, פשוט לקנות ביטקוין. תעודות צהל שקשורות לביטקוין כרגע עוד לא מאושרות, היחידה שמאושרת זה... תעודת סל שקשורה לחוזים העתידיים של הביטקוין, היא היחידה שאושרה נכון להרגע, האם יאושרו בחודשים הקרובים או לא? לא יודע, תעבירו את הפעם הלאה, כל נוכל לדעת. אז זאת שאלה ראשונה, אם אתם חושבים שהוא יגיע ל-100,000 בשנה הקרובה, בשנתיים הקרובות, זה פי שתיים על הכסף, יכול להיות ששווה לקנות ביטקוין. אני לא נכנס כרגע לאיזה פלטפורמה, זה עניין אחר, דיסקוס אחר. דרך אגב, אני חושב שבישראל יש פתרונות גם לנושא המס, ולא צריך להיבהל מהם, יש חברות ואני לא יועץ פיננסי, אבל שווה בדיקה. אחד. האם אתם רוצים ביטקוין את נכס הבסיס? את אותו זהב דיגיטלי. יכול להיות שלא. יכול להיות שהם רוצים לשחק את משחק המכפילים. אתם אומרים, תשמע, אם ביטקוין יעלה פי שתיים, מר אריי או בי-איי-טי-אף, לא משנה איפה אני אשים את הז'יטונים שלי, יעשו לפחות פי אחד וחצי, או פי שתיים, או כאילו פי מכפיל על הפי שתיים. ואז, במי לבחור, להגיד לכם את האמת, זה משתנה כמו כיוון הרוח. זה לא באמת משנה, כי בגלל הדינמיות של התעשייה הזאת, בגלל העובדה שהם מסוגלים לקבל יותר כרטיסים בטווח זמן כזה או אחר ולהגדיל את הייצור שלהם בצורה משמעותית, קשה באמת לבחון מי עדיפה. וכל וידאו שיראה לכם שזאת עדיפה על זאת, זה בערך כמו להסתכל בגרף, כי כל חודש זה משתנה. ולכן אין לנו דרך אמיתית באמת לחקור את זה. אז הדרך השנייה היא לבוא לשים קצת כסף ולבוא ולהגיד, וואלה, לא ,לא, גם ככה זה יכפיל את עצמו פי שתיים, פי שלוש, פי ארבע. קצת כסף, פי ארבע מגניב, ואם לא, זה קצת כסף, לא זה. לבוא ולשים את כל החווה על הקורות, מה שנקרא The farm, אני לא הייתי עושה את זה אישית. אני חשוף לביטקוין, אני מושקע בביטקוין, אני מושקע בחברות שקשורות בביטקוין, אני מושקע בקורות, אבל לא הייתי שם את כל החווה, אז זה לא ממש לא אחוז גבוה. אז זה מה שהיה לי להגיד על הקורות. זה... אני חושב שזה מאוד אינדיבידואלי, השקעה בקורות ביטקוין. מי מהן, מה מהן. בערך כל חודש אפשר לשנות את הדעה, כי כל חודש זה משתנה, באמת. האם כדאי להשקיע בקרות או ביטקוין, או לא, זה כל אחד ואחת בידיים שלכם. אני רק יודע להגיד שההערכה שלי, יכול להיות שאני טועה, בענק. דרך אגב, יש שאומרים שאני טועה, נכון בנימין? אומר שאני טועה, אבל אם אני צודק, וביטקוין יגיע ל-100,000, אפילו בשנתיים הקרובות, עזבו 2022, בסוף 2023, הוא יהיה 100,000? לעשות פי שתיים, לא משנה על איזה סכום, בשנתיים, תגידו לי איפה, ואני שם את הכסף. אז כרגע, חברים, אני מקווה שנהניתם מהסקירה של הקורות, מההסתכלות המגוונת. באמת, אם אתם מתעניינים בתחום, תיכנסו, יש כל המצגות שלהם מעודכנות מלאכון לפני שלושה שבועות, נתונים, מפה עד מוחרתיים אפשר למלא קבצי אקסל שלמים על כל הנתונים, ובסוף, אולי, תצליחו להגיע למסקנה. אז אני ממש אשמח כמובן, תפרגנו בלייק, תעבירו, תשתפו בכל הקבוצות השונות, כדי שכולם יוכלו להכיר למה הקורות קורעות, כי בעצם הן מכפילות את תנועת הביטקוין, וכל עוד הביטקוין היה בירידה, גם הם. אז כרגיל חברים, עד הוידאו הבא, יאללה ביי.